זה הזן מהפשוט? זה הזן. זה ההתעוררות של בעל הבית, של דמות האמצע, שבהתחלה אתה היית כאילו במושב האחורי, והראש והרגש נוהגים באוטו ורבים, ועל ההגה ועושים תאונות, ואתה אומר, אוף, איזה חיים, אני לא אוהב את החיים האלה, תאונות, נוסעים מקומות שאני לא אוהב, לא בחרתי להיות פה, לא בחרתי את העבודה הזאת, הראש שלי בחר את העבודה הזאת, ממי הוא היה מושפע? נגיד, מההורים, מהסביבה, כן, הראש שלי שכנע אותי, והרגש שלי דרמות, אבל רגע, אבל זה הנסיעה הזאת, ההתעוררות הזאת של אני עובר קדימה, אני לוקח את ההגה, אני מעביר את שניהם אחורה, this is my life, ואני נוהג באותו של חיי. התהליך ההתעוררות הזו, זה מה שהבודה לימד. כי אחרת אתה מסכן, אתה קורבן בנסיבות של המיין שלך והאגו שלך. כן. אף אחד לא אוהב את האגו שלך, למה שאתה תאהב אותו? כאילו, ואז אתה צריך להתעורר מהדבר הזה ולהגיד וואלה זה אני, אבל זה שאלה רגע מי המערך של המחשבות שלי? אז מי אני? מי המערך? ואז אתה צריך לעבוד עם השאלה הזאת קצת עד שיום אחד זה מתבהר ואני אגלה לך איך את התשובה, זה סודי כאילו, אבל מה, למה, למי אני? כן, אני אקדם אותך בנושא הזה. מי בבית? מי בעל הבית? זה הבית? מי בעל הבית? ואז אתה יוצא החוצה, דופק בפעמון, בדלת, מי בעל הבית, מי בעל הבית, חודשים, גלינג לונג, אף אחד לא עונה, אף אחד לא עונה. ויום אחד, אתה מבין, בטח שאף אחד לא יענה, זה אתה שיצאת החוצה, ואתה דופק בדלת, כן. ואתה שואל מי בבית, מי בבית. מי ששואל הוא התשובה, כן. תיכנס הביתה, תדליק את האור, תפתח חלונות. כשאתה בבית, אתה לא צריך לשאול מי בבית. וואו. ומי ששואל, הוא התשובה. ראית את הארי פוטר? לא, לא. בארי פוטר 3, כן? בסוף, כאילו הסרט רץ פעמיים. זאת אומרת, הם מגיעים לקצה, ואז הם חוזרים בזמן ועושים את כל הסרט שוב, ואז בפעם הראשונה שהם מסיימים, ארי ניצל מהרעים על ידי אבא שלו, זה מה שהוא אומר, ראיתי את אבא שלו, ואבא שלו מת. והוא אומר, אני ראיתי את אבא שלי ואבא שלי הציל אותי וזה, ואז הוא עושה את כל הסרט שוב, ומגיע לסוף שוב, והוא מגיע מהצד השני, ואז הוא מבין שאבא לא מגיע, זה אני. זה ואז אני. הוא מציל את עצמו. זה אני. וזה בדיוק המשל כן. הזה. כן. הרבה פעמים זה ככה, אנחנו חושבים שמישהו בא להציל אותנו, ובסוף הקריאה כן. היא לעצמך. במדיטציה אתה פוגש דמות מאוד חכמה, שמכירה אותך מאוד טוב. כן. וזה אתה. זה כאילו, תאר לעצמך, קטע הזוי כאילו, שאם אתה פוגש את דניאל בן המאה, והוא בא לדבר איתך עכשיו, והוא מכיר אותך מאוד טוב, והוא מאוד אוהב אותך, והוא מעריך אותך, והוא רוצה להגיד לך כמה דברים, היית רוצה לפגוש את הדמות הזאת? בוודאי. זה אפשרי. היא פה. כן, עכשיו, זה לא באמת חיצוני של בזקן הלבן, אבל הדניאל החכם, ההוא, אתה יכול, הוא... אני עושה את זה, יש לי תרגול מדיטציה שאני עושה ואני נפגש איתו. עם החכם שבך. דניאל ה-higher self. Your higher self. כן. Which is you. כן. אבל כשאתה לא שם, אתה מאבד את זה. כן. וכשהוא מדבר אליך, הוא חכם. וואו. והוא אוהב אותך. וזה זורקתי למאיפה מחשבות מגיעות בכלל. לדעתך, כי אתה כאילו, כן, דיברנו על זה שאתה לא המחשבות עצמן, מי אני, מי זה, מה זה, כאילו, מאיפה הם מגיעות? תלוי באיזה רמה לענות לך על התשובה הזאת, כאילו, שאלה נהדרת, רק זה פרק, מאיכן מגיעות המחשבות? כי המחשבות, נכון שמרתיחים קומקום, אז יש בועות שעולות ומרצדות ומתנפצות. מאיפה הם באות או בועות האלה? כמה בלגן הם עושות במים? כמה צבעים יש בתוכם בזה? ולאיפה הם הולכות? יש מקום ככה מחשבות. מאיפה הם באות? מערבבות לנו את הקומקום, וכשאנחנו יודעים שאנחנו מרגיעים את הקומקום, אז clear water, אתה יכול, clear mind. אבל זה כאילו סיפור על אלגוריה שאומרת, מאיפה הן באות משום מקום, והולכות לשום מקום, ובאמצע עושות ים של בלגן. כן, כמו סופה. כמו סופה, ואתה לא יכול לראות בבהירות, כשהמיים צולים אתה רואה בבהירות. כן. אבל זה לא עונה לתשובה באמת, מאיפה הן מגיעות, כי הן כן מגיעות מאיזשהו מקום, מאיזשהו מחולל מחשבות, שלילי במהותו, מוטרד ומודאג, שהוא נציגות של כוחות, שהם לא נאמנים לי. מחולל המחשבות שלי, הוא לא נאמן לי,
הוא נאמן למישהו אחר. אם הוא היה נאמן לי, אז אתה אומר למחולל המחשבות, למען שלך, אל תהיה קשה איתי. אל תחיץ אותי. אל תהיה פסימי. כי אחרת אנשים הולכים לוקחים כדורים לרופאים, תעזור לי למען שלי להיות פחות לחוץ, תעזור לי להיות פחות דיכאוני. אפילו אבל יותר פשוט, אני מנסה ללכת ללמוד, אני מנסה לשבת ללמוד, אני לא בכך מצליח, כי אני לא מי ששולט. משהו אחר שולט. אז אנשים לוקחים כדורים להתפקס, ארטלין, או נגיד דיכאון, או כדורים של לישון. כאילו, המיינד הזה, למה אתה עושה לי את זה? מי אתה בכלל? ולמה אתה נורא מפריע לי? אנשים מתאבדים מרוב שהמן שלהם מקטין אותם ומיורד הלב ומעליב אותם. מי אתה בכלל? אז you're not your mind. המיינד הוא נציגות של מישהו אחר. הוא נציגות של מערה. אז מאיפה הוא מגיע? הוא מגיע, הוא גר פה, הוא הולוגרמה של הסבל, והעבודה הרוחנית שלנו זה נקרא to be your own master, זה שהנציגות הזאת של המיינד תיקח אותך בתור המאסטר, והתאסב את הנאמנות אליך. כי נכון לחשוב את רוב האנשים, המיינד נאמן למשהו אחר נורא שלילי ונורא מלחיץ, ואנחנו נורא תרופות פסיכיאטריות רק בשביל שזה יהיה יותר ידידותי לנו, שהמיינד יהיה יותר ידידותי. אתה לא מאמין כמה בנות סוברות, זה נקרא דימוי גוף נמוך, ערך עצמי נמוך, דברים הרסניים. זה בעצם המיינד בוגד בעצמו. בנו, למה אתה עושה לנו? מי הביא את הנורוזה הזאת? אנחנו לא רוצים אותה בכלל. את מה זה משרת? וברוחניות אתה משתלט על הדבר הזה. זה כמו הסמוראים שדיברנו, זה בעצם ריקוד עם עצמך. אתה רוקד עם זה, ובסוף אתה מוביל את זה לב שאתה רוצה. אתה מפסיק להיות לפחד מהמן של עצמך. וואו. To be your own master, זה הרמה הכי גבוהה. אז השושלת הזאת, זה הלימוד, ואיך להוביל את האנשים לדבר הזה. כי רק להגיד לך, אז זה לא מספיק. כי אני אומר לך, תשמע, אתה חופשי, כמו להגיד לסינדרלה, הארמון שלך. אבל היא עדיין עם המטטה. אבל אבא שלך הוא ריש לך את זה. אבל היא המטטה, אסור לה מסיבות, אסור לה להתחתן, אסור לה להתאהב, אסור לה כלום. במקרה לקחו אותה למסיבה והיא פגשה אותו, ברדף אחריה. אבל, אבל בחיים זה לא קורה. וזה מה שהזן, אתה אומר, להיות כולם סינדרלה, כולם תקועים במרטף עם מטטה, והמיין שלך סגר אותך שם. ואתה בתור מאסטר זן, עכשיו יש לך את הכלים, את הכלים. אתה כבר זהו, אתה בעל הבית. אתה אומר לה, אמא חורגת. כשאתה מאסטר זן, אתה בעל הבית? אתה בעל הבית, אתה אומר, היא אומרת, לך לעזל, לך לעבוד, אסור לך ליהנות, אתה משרת. ואתה אומר, לא, זה הארמון שלי. פוף. זה נעלם. זהו. ואז תניע בעל הבית. ומה, מה, ותמכור לי את הרעיון של לחיות באופן הזה. מה, איך, כאילו, אתה מתאר לי חיים ממש ממש טובים, זה נשמע, אני מנסה להבין איך הם נראים. אין לך קונפליקטים עם עצמך יותר. אתה שלם. גם לילדים יש את זה. ילדים... יש איזה, אתה מדבר הרבה על הבדל בין איכות חיים לאורח חיים. כן. שזה בעצם אולי זה. אולי זה זה. כן. זה להיות כמו ילד, להיות שלם ממה שאתה עושה. ותסלח לעצמך, ואל תהיה קשה עם עצמך. ואל תענה את עצמך, ותרשה לעצמך דברים. ויאללה, זה אתה, אתה שלם. כן. תהיה אחד. הפיצול הזה הוא לא טוב. אני ועצמי. כן. אני קשה עם עצמי. אני לא סומך על עצמי, אני שולט בעצמי, אני לא מרוצה מעצמי. אני מעניש את עצמי, אני לא אוהב את עצמי. מה זה הנתק הזה? צריך לסדר אותו. אבל אני מעריך... תשמע, אני בגילך גם, הייתי יושב ושעות וכאבים וברכיים ומתאמן. כן, אז לא חוכמה עכשיו, אתה רואה אותי ככה, ואני אומר, כן, אחים יפים, כיף. כן, לך תתאמן. ותגיע לזה. כן. אבל אל תחכה שמישהו אחר ישחרר אותך. בסוף אתה הולך להיות החבר הכי טוב של עצמך, ולהגיד, וואלה, אני אוהב את זה, אני אוהב את מי שהפכתי להיות. כן. אבל אל תחמיר עם עצמך יותר מדי. תרשה לעצמך גם ליהנות. ממש, אני צודק. אנשים ישמחו לשמוע שיש בתוכם קור גרעיני שמייצר כזה קצת רעל, ואנשים נורא מנסים לברוח מזה, להיות עסוקים ולקחת את זה, ובעצם העבודה היא, בוא נפנה רגע לדבר הזה, מי אתה? תפסיק עם זה. אני מבקש, מהמיינד שלי, תהיה נחמד אליי, כי אתה מבאס לי את החיים. וצריך לעבור תהליך מסוים של התעוררות. אנורקסיות חושבות שהן נורא נורא שמנות, אבל הן 40 קילו. והיא צריכה להגיד, עד שהיא לא תגיד לראש שלה, תפסיק להגיד לי שאני שמנה. אבל היא צריכה לעבור התעוררות בשביל זה.
אחרת היא מאמינה לעצמה ונלחמת בעצמה. כן.